כי אני, אתה עכשיו הזכרת לי, ובוא נעשה את זה ככה בלייב, אני אבדוק את ההודעה, אני עושה בלייב ומקבל טלפון בלייב, ככה זה עובד אצלי, אבל אני נכנס, הנה, שמו של דובר, דובר גנץ, אמיר, נכון? כתבתי לו כך, בשלושה בדצמבר, עבר מספיק זמן, אלן אמיר, מה שלומך? עוד תגובה התייחסות של גנץ וכחול לבן לשני נושאים. מה דעתו ודעת המפלגה בנושא החלטת בנט להקים שכונה חדשה בשוק הסיטונאי בחברון? וכן דעתכם בעניין סיפוח בקעת הירדן, האם המפלגה בעד? תודה. התגובות באמרתי לו כעבור 04 עבור 20. לא ענה לי, 6 בדצמבר, שלושה ימים אחרי, שאלתי אותו עוד פעם, אי אמיר, עד עכשיו הוא לא עונה לי, לא כלום. התעלמות, זה רוצה להיות ראש ממשלה. הקקטוס הזה רוצה להיות ממשלה, הוא לא עונה לעיתונאים. איזה ראש ממשלה אתה רוצה להיות? אתה של כל העם? איזה כל העם? ישראל לפני הכל, אצלך כולם אחרי הכל, מבול, שימות העולם. רק לא ביבי, רק לא ביבי, אתם לא יודעים לומר שום דבר. זה הקמפיין שלך. אם הדובר שלך, אדון גנץ, לא עונה מהשלושה בדצמבר עד עכשיו, כמה זמן עבר? מה אנחנו, 26? 26 בחודש. הוא לא עונה כל כך הרבה ימים, אתם לא ראויים לכלום, אתם אפילו לא ראויים להיות בפוליטיקה. אתם לא עונים לתקשורת, אתם מתעלמים, אפילו אתה מדבר על רעיונות, אתם לא עונים תגובות. עכשיו למה? כי כל תשובה שהוא לא יענה כאן תסבך אותו. גם בתוך המפלגה, למה? זה פקמן שם. אחד הולך ככה פק פק פק, כולם בורחים, אף אחד לא יודע מי נגד מי. המטרה של כחול לבן... בלגנץ!